הקיץ מביא איתנו לא מעט סכנות בדמות זוחלים וחרקים שעלולים לשאיר בנו עקיצות כואבות שמובילות במקרים חמורים גם למוות. שלום, שמי יקי מבעד הדברה ירוקה. עקיצות של רוב מיני העקרבים מכאיבות וגורמות לנפיחות וכאב. הכאב עצום והסיבה לכך אינה עקיצה, אלא השפעת ההרס המוזרק לגוף. בישראל קיימים שני מינים נפוצים העלולים לסכן את חיינו עד כדי מוות. מין שנפוץ ברוב אזורי הארץ ומתגורר תחת אבנים שטוחות וגדרות אבן הוא העקצן הצהוב. המין השני והמסוכן לא פחות הוא קטלן אף זנב, צבעו חום בהיר, הוא נפוץ בעיקר באזורים הרריים ומתגורר תחת אבנים גדולות. השפעת ההרס על העקרב משפיעה ישירות על מערכת העצבים, הלב וכלי הדם. חשוב מאוד לקרר את מקום העקיצה במים או שקית עם קרח. בדרך זו אנחנו מפחיתים את הכאב ומקעים את התחושה באזור הכואב. ככה אנחנו מאטים את התפשטות ההרס. בשלב השני חשוב שהנפגע ינוח על מנת להסדיר את קצב נשמתו והדופק. מומלץ לו לאכול דבר לפחות 8 עד 10 שעות לאחר העקיצה. במידה וישנה החמרה במצב הגוף, כגון חום, רעידות, לחץ דם, דופק גבוה, יש לפנות בדחיפות לבית החולים. במקרים של עקיצת עקרבים כגון אף זנב או עקצן צהוב, יש לגשת בדחיפות ללא דיחוי לבית החולים לקבל את הניסיון המתאים למצב זה. עקרבים נוהגים להסתתר תחת אבנים, בחולות, במחילות, בסדקים, סלעים, ועל אף העובדה שכל העקרבים הם בעלי הרס, רובם המוחלט אינו מסוכן. אני יקי מבעד הדברה ירוקה ותודה שצפיתם.